היי, היום נדבר על עץ. אוקיי, סליחה, הרשו לי להציג את ידידי עץ. שלום. אבל עץ, בבקשה אל תפריע לי בזמן שאני מדבר. אם אתה רוצה לדבר, אז תצביע. עם איזו עץ? עם האצבע בלי הפטריה בבקשה. אז היום נדבר על גבול של סדרה, ולפני זה נשחק כמה משחקים. משחקי עץ? הולך להיות יום ארוך. אוקיי, אז עץ, אני רוצה שתסתכל על הסדרות הבאות ותגיד לי על כל סדרה מה הגבול שלה. נתחיל מהסדרה הראשונה. 1, 1, 1, 1, 1. אין לה גבול. אין לה גבול? למה אתה אומר שאין לה גבול? היא קבועה. אז הסדרה היא אכן קבועה, והרבה פעמים חושבים שגבול צריך להיות דבר בלתי מושג. כל הגת היא הענפים לשורשים שלך. עץ, אני לא בטוח שהאנלוגיות האלה מתאימות לבני אדם. אבל הרעיון של גבול הוא להעריך בערך מה יהיה גודל האיבר באיברים שנמצאים מאוד מאוד רחוק. ובסדרה הקבועה קל מאוד להעריך מה יהיו האיברים של הסדרה. הם כולם שווים 1, ולכן עץ, מה יהיה הגבול? 1. נכון מאוד, הגבול של הסדרה הראשונה הוא 1. מה לגבי הסדרה השנייה? 1, חצי, שליש, לדעתי, גבול הסדרה הוא 0. אתה שוב צודק, עץ. גבול הסדרה השנייה באמת יהיה 0. ומה לגבי הסדרה השלישית? 0, 1, 0, 1. מה גבול הסדרה? לסדרה הזו, לדעתי, אין גבול. למה לסדרה הזו אין גבול? לא ניתן לנחש מהו ערך הסדרה. הוא 0 או 1. אז עץ צודק, לסדרה האחרונה באמת אין גבול. הרי אנחנו רצינו להעריך מה תהיה הסדרה בערכים גבוהים, ואין לנו שום דרך לדעת. זה יכול להיות 0 וזה יכול להיות 1, שתי נקודות שונות לגמרי על הציר. אז בואו ננסה לחשוב ביחד. למה הגבול של הסדרה הראשונה היה 1 והגבול של הסדרה השנייה היה 0 ולסדרה השלישית אין גבול בכלל? אז אנחנו רוצים בעצם, עץ, להחליט מה קובע אם מספר מסוים הוא גבול של הסדרה או לא גבול של הסדרה. האם יש לך רעיון איך לעשות את זה? אולי גבול הסדרה הוא מספר שהסדרה מתקרבת אליו. אז אתה אומר שאולי גבול הסדרה הוא מספר שהסדרה מתקרבת אליו. אבל שים לב, עץ, שהסדרה השנייה מתקרבת ל0, אבל היא גם מתקרבת ל-1. לא חשבתי את זה. אז אולי נבחר במספר הקרוב יותר שהסדרה אינה אוהבת אותו. עץ אומר ניקח מספר שהסדרה מתקרבת אליו, אבל הוא הקרוב ביותר מבין המספרים הללו שהסדרה מתקרבת אליהם, ובנוסף הסדרה לא עוברת את המספר הזה. מה היית אומר, עץ, על הגבול של הסדרה הבאה? היא שואפת ל0. אז עץ צודק, הסדרה הזו באמת שואפת ל0. היה, היא מתקרבת ל0. אז עץ צודק שוב, הסדרה באמת מתקרבת ל0. המרחק של 1 מ-0 הוא 1. המרחק של -0.5 מ-0 הוא חצי, קרוב יותר. אמרתי לך. אבל, האם היא לא עוברת את 0? היא בוודאי עוברת את 0, מצד לצד, מצד לצד. ואיך נגדיר גם את 0? המספר הגדול ביותר שהסדרה מתקרבת אליו? הקטן ביותר שהיא מתקרבת אליו? היחיד שהיא מתקרבת אליו. אז עץ אומר היחיד שהיא מתקרבת אליו. אולי, אבל זה שונה מהסדרות האחרות שראינו, שיהיו להם הרבה מספרים אליהן הם התקרבו. אז בוא אני אעזור לך קצת, עץ. אתה מתכוון להשקות אותי? יש לי פה קצת ספטול אם אתה רוצה. אז איך אני אעזור לך, עץ? אני אשאל אותך את השאלה המנחה הבאה. הסדרה הסגולה, 1, חצי, שליש, רבע וכו' וכו'. לאן אמרנו שהיא שואפת? 0. נכון, היא שואפת ל0. אזי, האם בקטע של 0, או סביבה של 0, קטע מסביב ל0, אנחנו מצפים לראות את אברי הסדרה? ודאי. אז בואו נביט בקטע הבא של 0, מ-2 עד 2.
האם אברי הסדרה הסגולה נמצאים שם? כן. אבל גם נמצאים שם אברי הסדרה הכתומה 0101 ואברי הסדרה הוורודה 1111. קח קטע קטן יותר. אז ניקח קטע קטן יותר כפי שעץ מציע ונביט בקטע ממינוס חצי עד חצי. האם אברי הסדרה הוורודה קבועה 1 נמצאים בקטע? לא. מה לגבי הסדרה הכתומה 010101? חלק כן, אבל חלק גם לא. אוקיי, אז עץ אומר בסדרה הכתומה חלק מהאיברים בקטע, חלק מהאיברים מחוץ לקטע, אז זה לא הגבול, מעולה. מה לגבי הסדרה הסגולה? חלק כן, חלק לא. אז באמת, גם בסדרה הסגולה חלק מהאיברים בפנים, חלק לא. במקרה הזה 1 לא נמצא בפנים. ובוודאי שאם היינו לוקחים סביבה קטנה יותר, יותר מספרים היו בחוץ. התקלת אותי. כן עץ? אין סוף איברים מהסדרה הסגולה נמצאים בפנים. אבל גם אין סוף איברים מהסדרה הכתומה נמצאים בתוך הקטע. החל משלב מסוים כל האיברים נמצאים. יפה מאוד עץ. החל משלב מסוים כל האיברים נמצאים בקטע. זה מה שמפריד את הסדרה הסגולה מהסדרה הכתומה. אנחנו רוצים שלא משנה איזה קטע ניקח סביב הגבול, איזה סביבה של הגבול, תמיד יהיה נכון שהחל משלב מסוים כל אברי הסדרה נמצאים בתוך הקטע הזה. ומה ההבדל המהותי בין זה לבין הסדרה הכתומה שיש לה אינסוף איברים בפנים? הרי לסדרה הסגולה יש אינסוף איברים בקטע, וגם לסדרה הכתומה יש אינסוף איברים בקטע. החוכמה היא בכמה איברים לא מקיימים את התנאי. בסדרה הסגולה רק מספר סופי של איברים לא נמצאים בפנים. זה זניח. לעומת זאת בסדרה הכתומה יש לי גם אינסוף איברים בחוץ. אז זו בדיוק תהיה הגדרת הגבול. בואו נרשום את זה. אז יהי R יאור. מה עץ? אורתו יאור. אז יהי R שדה המספרים הממשיים. אל יהיה אורתו ילי לגזור. היי אלי, מה קרה לעץ? היה לו משהו על הראש. היה לו משהו על הראש? כן. מה היה לעץ על הראש כל כך חשוב שהוא הלך? כן. מה כן? אני שואל אותך שאלה. מה היה לעץ על הראש? כן. מה כן ילי? שאלתי מה היה לו על הראש. כן של ציפורים. זה שהיה לו על הראש. כן של ציפורים, היה לו ענפים בראש. בשביל זה הוא הלך? הוא רצה לעשות שילוח הקן. בר אילן. אז בוא נחזור שנייה, נעשה סדר. אז יהי R שדה המספרים הממשיים, ויהי L איזשהו מספר ממשי. נגדיר את L להיות הגבול של הסדרה AN אם בכל סביבה של הגבול, כל קטע של הגבול, האם כל אברי הסדרה נמצאים? לא. אלא ילי, מה נכון לומר? החל משלב מסוים כל אברי הסדרה נמצאים. בדיוק. החל משלב מסוים כל אברי הסדרה נמצאים בסביבה. כל סביבה. תחשבו שזה כל רמת דיוק שאתם רוצים. האם הסדרה הסגולה למשל 1, חצי, שליש וכו' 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 קרובה ל0 עד כדי מרחק של 1 חלקי 1000? כן. האם כל הסדרה קרובה ל0 עד כדי מרחק של 1 חלקי 1000? לא. אלא החל משלב מסוים. בדיוק. החל משלב מסוים כל אברי הסדרה נמצאים בתוך הסביבה לרמת דיוק של 1 חלקי 1000. אבל אותו המשפט נכון גם לרמת דיוק של 1 חלקי מיליארד ו1 חלקי 10 ב10 ב10 ב10. אמנם ההגדרה הזו מדויקת מתמטית לחלוטין, אבל היא לא רשומה בצורה של נוסחאות, וכאשר אנחנו נרצה להוכיח הוכחות לגבי גבולות של סדרות, אנחנו נרצה נוסחאות לעבוד איתן. אז נתאר את אותה ההגדרה בדיוק רק עם נוסחאות. כאשר אנחנו אומרים שאיבר נמצא בתוך סביבה מסוימת, זה אי שוויון. כאשר אנחנו אומרים לכל סביבה, מה מגדיר סביבה? הגודל שלה. אז בואו נרשום את אותה הגדרה רק בשפה עם נוסחאות שאפשר אחר כך להשתמש בהן. אז AN שואפת ל-L או הלימיט של AN שווה ל-L. לא פעם אחת אתה אומר שואפת, בפעם אחרת אתה אומר שווה. אז ילי שואל,
למה פעם אחת אני אומר שהסדרה שואפת ל-L, ופעם אחת אני אומר משהו עם שוויון שווה ל-L? אז תשימו לב, אם נגיד נגמר השיעור ואני מסיים את העבודה, אני הולך הביתה. אז מצד אחד בסוף השיעור אני שואף הביתה, אני הולך בכיוון הבית. אבל אם אני אשאל אתכם מה היעד שלי, אתם תגידו לי, היעד שלך הוא הבית. אז נכון לומר שהלימיט של הסדרה, או בעברית הגבול של הסדרה, הוא L. הגבול של הסדרה שווה ל-L. הסדרה עצמה שואפת ל-L. כעת אנחנו רוצים להגיד שלכל קטע או סביבה של הגבול, החל משלב מסוים האיברים נמצאים בפנים. אז ילי, מה מגדיר סביבה של הגבול? מרחק. נכון, מרחק. כמה רחוק מהגבול מותר לי ללכת ימינה או שמאלה. אם המרחק גדול, זו סביבה גדולה שכוללת הרבה מאוד איברים. ואם המרחק קטן, זו סביבה קטנה. האם ילי אנחנו צריכים סביבה גדולה או סביבה קטנה? קטנה? לא, זו הייתה שאלה מכשילה. אנחנו צריכים לכל סביבה, קטנה כגדולה. אז נגיד שלכל מרחק, איך נקרא למרחק? אפסילון. נכון, אפסילון. אצטילון? לא עץ, לא אצטילון, אפסילון, זה אפילו לא קרוב. אז לכל מרחק, ומה שמאפיין מרחק זה שהוא חיובי, אנחנו רוצים שהחל משלב מסוים אברי הסדרה יהיו בתוך הסביבה. איך נגדיר שלב מסוים? מקום הסדרה. אנחנו צריכים שיהיה מקום בסדרה. ומה מודד לנו מקום? איזה מקומות יש? ראשון, שני, שלישי. מספרים טבעיים. אנחנו רוצים שיהיה איזשהו מקום בסדרה. N יהיה המקום שאחריו אברי הסדרה כבר נמצאים בפנים. אם למשל האיבר ה-1001 כבר נמצא בתוך הסביבה, אז נבחר את N להיות המספר 1000. שימו לב, זה לא מספר מהסדרה, זה מקום של מספר מהסדרה. אם N שווה 1000, אני אומר אחרי A1000 האיברים נמצאים בתוך הסביבה. אז איך אני אגיד אחרי A1000? אני אקח מקומות גדולים יותר. מה בא אחרי 1000? 1001, 1002. אז באמת 1001, 1002, 1003, כלומר מספרים טבעיים שגדולים מ-N. האם אני רוצה שרק חלק מהם יהיו בתוך הסביבה? לא, כולם. נכון, אנחנו רוצים שכולם, כל המספרים שהמקום שלהם מגיע אחרי N גדול, נמצאים בסביבה. אנחנו נסתכל על כל המספרים הטבעיים N קטן אחרי המקום הזה, 1001, 1002, 1003 וכו'. ומה אנחנו מצפים מהאיברים במקומות הללו מ-AN? שיהיו בתוך הסביבה. שיהיו בתוך הסביבה, כמו שילי אומר. מה הקצוות של הסביבה? אל המרכז, והולכים אסילון ימינה או שמאלה. אלו המרכז, והולכים ממנו באמת כפי שילי אומר, אפסילון שמאלה או אפסילון ימינה. מגיעים ל-L פחות אפסילון או L ועוד אפסילון. איך עוד אפשר לרשום ש-AN הוא בין L פחות אפסילון ל-L ועוד אפסילון? המרחק בין AN ל-L קטן יותר מאפסילון. איך מודדים מרחק בין זוג מספרים? ערך מוחלט. נכון מאוד, ערך מוחלט. אז באמת מותר לנו לרשום את אי השוויון הזה כך או כך, הם כמובן שקולים. ובואו נחזור על ההגדרה שלנו. AN שואפת ל-L אם לכל סביבה שלא ניקח או לכל מרחק אפסילון חיובי קיים איזשהו מקום, כך שלכל המקומות אחרי המקום הזה, מה מתקיים? אברי הסדרה במקומות הללו נמצאים בתוך הסביבה של L לפי האפסילון שנתנו לנו. כל רמת דיוק שכל אחד בעולם יבחר, החל משלב מסוים הסדרה היא ממש הגבול עד כדי שגיאה של רמת הדיוק שנתנו לנו. אם זה קורה לכל רמת דיוק, אז זה הגבול של הסדרה. וזהו גם גבול הסרטון. אל תדאגו אם לא הבנתם עד הסוף את זה. את זה לגזור. אנחנו נדבר עוד המון על גבולות בהמשך, ויהיה לנו זמן להתרגל להגדרה הזו. להתראות ותודה רבה לעץ ולילי.